אז אני כבר ב-4K. השאלה, האם אני אשודרג ל-8K ול-16K? אי אפשר לדעת בוודאות מה יהיה. אבל לחזות מגמות, את זה אפשר, זה אפילו כיף. ובדיוק בשביל זה נמצא איתי כאן דוקטור תומר סיימון, סמנכ"ל טכנולוגיות לאומיות במייקרוסופט ישראל, עתידן, אסטרטג דיגיטלי, מומחה לבינה מלאכותית, שלום. אהלן. דבר ראשון, בוא נדבר רגע על מלחמת השבבים. יש עכשיו הרבה בלגן בעולם, רכישות, מה קורה? אנחנו בשנתיים, כמו שאתה אומר, מלחמת שבבים, שהתחילה בין ארצות הברית לסין, אבל אנחנו רואים את זה גם ברכישות הענק. אינטל קנתה את הבנה, אנווידיה קונה את מלנוקס, עכשיו בדיונים על ARM, אנחנו רואים הרבה מאוד תנועות במרחב הזה, וחלק מזה זה שמסתכלים קדימה. אנחנו מבינים שהשבבים נדרשים לכל תחום. אם אנחנו נסתכל רגע על ההיסטוריה של האינטרנט, הולך ממרכוז לביזור, אז גם העולם הזה התחלנו למיינפריים, הלכנו ל-PC, לביזור, חזרנו לעולם של הווב, מאוד ממרוכז, הלכנו לעולם של המובייל, ביזור שוב, הלכנו לענן, ועכשיו אנחנו בעולם הזה של IoT, שהכל מתפוצץ, וכמות החיישנים, ה-50 מיליארד, ה-100 מיליארד שאנחנו מדברים, צריכים המון המון כוח מחשוב, ואנחנו מבינים, עם החיבור של הבינה המלאכותית, שמסתכלים קדימה, אנחנו נצטרך המון המון כוח מחשוב, שונה ומיוחד, למגוון של פעילויות, בין אם זה לביש, בין אם זה באוטו, בין אם זה במחשב, ובין אם זה בענן. כלומר, כל אלה יכולות מחשוב שצריכות להתפזר לכל פינה, לכל מדינה, לכל עיר, לכל בית, לכל חדר, לכל דבר. אנחנו רואים את זה 5G, היום לפני שבועיים התחיל המכרז ה-5G, הסתיים המכרז בישראל, תוך שנה וחצי יהיה פה 5G, וזה אומר שאנחנו נוכל את ה-4K ו-8K בקצה, אבל זה אומר שנצטרך גם כוח מחשוב זמין לנו באותו כדי, קצה. באותו קצה. Mm-hmm. ופה זה חלק מהתהליך המאוד מאוד נרחב הזה של עולם השבבים, mm-hmm. ולמה צריך אותם ובכל צורה ובתצורה שלהם. וזה בעצם קדימה. גם מסמן את הסוף של הסיליקון, נכון? כן, הסיליקון שלט בנו כבר בעולם פרק, פתח אותנו בערך כמעט 60 שנה, אנחנו עכשיו מדברים, נכנסים לעידן שנקרא פוסט-סיליקון אייג' ונכנס לעולם של מחשוב שונה. אחד מהמובילים שלהם זה המחשוב הקוונטי, שאנחנו רואים אותו שזה נקרא המהפכה הקוונטית השנייה, הראשונה הייתה בתחילת המאה ה-20 שפיתחו את המדע הזה, היום אנחנו בהתפוצצות של העולם הטכנולוגי, פה בישראל יש לנו אקוסיסטם מאוד מאוד בשל ומתפתח. של קוונטום קומפיוטינג. גם באקדמיה, אבל גם מעל 7 סטארט-אפים חדשים שיעלו פה רק בשנים האחרונות. אחד מהם זה קלאסיק, שמתמחה דווקא בעולם של הפיתוח, שעושה את אותה הפשטה, אבסטרקציה מעל המחשוב הקוונטי הנורא מורכב, ומאפשר למפתחים ולמהנדסים להתחיל להיכנס לעולם ולפתח אלגוריתמים מורכבים שיפתרו לנו את הבעיות העתידיות. אז קלאסיק, גם הוא חבר באיגנייט, בואו נכיר אותו. Even if we had today a fully working quantum computer, we would still be stuck on the software side. That's the problem we are solving. Today, quantum algorithm development is almost an impossible task, as you have to program at the gate level. Classic builds the next layer of the quantum software stack, the layer of high-level modeling and computer-aided design. What's been developed for 60 years in the classical world has yet to be developed in the quantum world. And that's where we position ourselves. For the programmers, once we allow them to forget about building this gate or that gate, their creativity can really explode. When I talk about our team, to be part of such an amazing team of researchers, of scientists, of engineers, it's exciting to be a part of it. Each one of the few known quantum algorithms is a revolution. We'll enable the development of so many more, so you can only imagine the impact. וואו, אוקיי, בוא נסתכל עוד קדימה. אז נניח שסטארט-אפ כזה כמו קלאסיק ואחרים מצליחים, לאן אנחנו מגיעים? לאיפה המהפכה הזאת מתרחבת? תראה, אז המחשוב הקוונטי זה אחד, אבל המחשב ה-PC שלנו, הלפטופ או הסמארטפון שלנו לא ירוץ על מחשוב קוונטי. אנחנו צריכים להמשיך את אותו חלופה לעולם הסיליקון, ויש היום מגמות רבות ומחקרים והנדסה רבה בתחום הזה של, אם זה הולך לתחום של הפלזמוניקה, שישראל דווקא מאוד מאוד חזקה בזה, בעקבות אותה השקעה בננו-טכנולוגיה, אנחנו הולכים על סקירמיון, זה בכלל קוואזי חלקיקים שהולכים לדברים האלה, מעבדים שמבוססים על גרפן, על DNA, וכמובן, אחד מהמובילים זה גליום ניטריד, זה מתכת חדשה, שהיא כנראה העתיד שלנו בתור, במקום הסיליקון, ואנחנו רואים חלופה ומרדף מאוד מאוד גדול, מרוץ מאוד מאוד גדול, לפתח את המחשוב הזה שיספק לנו כוח מחשוב בזרמים הולכים ועולים, כי היום רגע אני אגיד חוק מור, יש שלושה חוקים ששולטים בעולם במחשוב, חוק מור, שזו תפיסתי גם של האקספוננט, יש את החוק שנקרא חוק דנארד, שאומר על כמות החשמל שהטרנזיסטורים צורכים, אנחנו הגענו לקצה, זה כבר נקרא דארק סיליקון, שאנחנו צריכים לחבות ממש שווים כדי שלא יישרפו, ואחרון, וזה מתחבר למפתחים, זה נקרא החוק של אמדל, איך אנחנו עושים מקבול של פיתוח. אנחנו צריכים לדעת לפתח קוד יותר טוב. אנחנו הולכים לעידן של בינה מלאכותית. המעבדים הם צד אחד, אבל התוכנה
היא הצד השני, והמפתחים שצריכים ללמוד לכתוב קוד יעיל, קוד גם sustainability, sustainable, הקוד שכמות החשמל שהקוד צורך, אנחנו גם צריכים להסתכל על זה, על הצריכת חשמל. אבל תגיד, איפה הדברים האלה יפגשו אותנו? בכל מקום, רגע, אני אומר את זה כבר, יכול להיות שזה יהיה המעבדים החדשים שלנו בטלפון, ברכבים האוטונומיים, אבל גם בדאטה סנטר, עם אותו ענן ציבורי שנמצא פה בקרוב בישראל, אבל בכל העולם. בסוף אנחנו הולכים לחוות שרתים ענקיות שיעניינו את העולם הזה, עם כנראה ביזור של צ'יפים שעושים עבודה כזאת או אחרת בקצה, בעולמות הבינה המלאכותית כמובן, אבל בעולמות נרחבים אחרים שיאפשרו לנו את כל החיים המודרניים האלה, וגם שנוכל לראות אותך ב8K. תשמע, זה מרתק, וההזדמנות כאן עוד פתוחה. נכון? דוקטור תומר סיימון ממייקרוסופט ישראל, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו, האם אתם יודעים איפה המידע שלכם מסתובב? הנה מישהו שכן יודע.